עברתם לכלים רב פעמיים? מצוין! השינוי הוא מדהים, אבל הוא עדיין לא הופך אתכם לארגון ירוק. ידעתם שקיים עוד מגוון גדול של כלים כדי להפוך אתכם לארגון מקיים? אז בואו נסביר רגע מהו ארגון מקיים. מדובר בארגון ששם דגש על יחסי הגומלין בין הכלכלי לסביבתי. ארגון שמשלב שיקולים סביבתיים במערך קבלת ההחלטות העסקיות והניהוליות. איך הארגון שלכם יכול להפוך לארגון אחראי יותר? שיפור מערך הפסולת על ידי הפחתה במקור, צמצום בזבוז מזון. שימוש חוזר במוצרים מתכלים כחלופה להטמנה באשפה. התייעלות אנרגטית באמצעות ייצור עצמאי או צריכה מספקי אנרגיה קרובים יותר. עידוד הבחירה ברכבים חשמליים או היברידיים לצד הקמת עמדות טעינה בחניונים. מתן תמריצים לתחבורה ציבורית ויצירת פלטפורמה לתחבורה שיתופית. חברות שנוקטות במדיניות ירוקה ברורה תורמות לאיכות החיים של כולנו, ממצבות עצמן כחברות מקיימות ומשפרות את תפיסת המותג בעיני הלקוחות, העובדים והמשקיעים.